לא צריך לגייס חרדים. והסוגיה הזאת היא ממש לא סוגיה ישראלית בלבד. בכל העולם, לאורך כל ההיסטוריה, בכל התרבויות, הזהויות והלאומים, הייתה חלוקה ברורה בין לוחמי חרב לבין לוחמי רוח. כאלה שיוצאים להילחם וכאלה שתורמים בעורף הרוחני. בנצרות, לנזירים ולכמרים אסור בכלל להחזיק נשק. באסלאם, בתקופה של האימפריה העות'מאנית, כל תלמידי האולמה והמדרסה היו פטורים מגיוס. בהינדואיזם יש את הברמיני. בבודהיזם יש את נזירי הסנגה. אני יכול ללכת איתכם גם לתקופות מקראיות, שם שבט לוי, לצורך הדוגמה, היה עסוק בלשרת את המשכן והיה פטור מלחימה כוללת. אני יכול ללכת איתכם על המחשבים במצרים, על מועצות החכמים ברומא ובקולוסיאום היווני. אני יכול לתת לכם אלפי דוגמאות של אנשי רוח לצד לוחמי חרב. אבל כאן במדינת ישראל, השמאל שרוצה לשסות ולפלג את העם, בחר ללכת על החרדים, והפעם ללכת עליהם הארדקור. מהפעם הזאת הוא לא רק מנסה לגייס בכפייה, הוא ליברל שמנסה לעשות דברים בכפייה, אלא הוא ממש מפר חוקים. בשנת 1952, דוד בן גוריון חתם עם הרב חזון איש על 400 תלמידי תורה שנקראים תורתם אמונתם. הדבר הזה נקרא סטטוס קוו. ובדבר הזה יש פה הפרה מוחלטת של חופש דת ומצפון. יש פה הפרה מוחלטת של הבטחה מדינית. יש פה הפרה מוחלטת של שוויון מהותי. הרי אנחנו יודעים שיש איפה ואיפה בכל הקשור לגיוס. עם נשים, עם ערבים, עם ספורטאים מצטיינים וכדומה. ויש פה גם איזשהו אספקט של פגיעה ביעילות הביטחונית. הרי מה אתם רוצים? לוחמים שגייסו אותם בכוח, בכפייה, במקום לקבל לוחמים עם מוטיבציה? והכי חשוב, אנחנו תמיד אוהבים להיצמד לקוד הבינלאומי, אז הסטנדרט הבינלאומי קובע שבארצות הברית, קנדה וצרפת, תלמידי סמינר וכמורה פטורים מגיוס. איך יכול להיות שבמדינת ישראל, שעדיין מונה 0.5% ללא מתגייס בצד החרדי, דאז 400 תלמידי תורה על 1,400,000 יהודים, והיום 40,000 תלמידי תורה על 7.2 מיליון יהודים. פחות מ0.5%. זה הפך להיות הנושא הכי חם במדינת ישראל. חברים, הרוח והיהדות ושימור המסורת הוא דבר הרבה יותר קדוש וחשוב מהלחימה על השטח ועל המדינה. כי אנחנו נלחמים על השטח ועל המדינה בשביל היהדות, המסורת והדת שלנו. ואני מוכן להתערב בתור יוצא צבא ולוחם קרבי, שאתם לא תחזיקו 13 שעות בישיבה ובכולל. הייתם מוכנים להתחלף? בכל מקרה, רדו לחרדים מהגב, תנו להם להמשיך לשמר את המורשת והצביון היהודי, ומי שרוצה להתגייס, יתגייס, ומי שלא, לא.